אנחנו התחלנו כבר לנושא הזימון, שבריקת המזון יש לנו שני דברים של חיבור. יש לנו עניין של תפילות, ויש לנו זימון של בריקת המזון. בריקת המזון די בשלושה. שלושה שאכלו כאחד חייבים לזמן. חיבור, זימון, נברר ביחד. זה גדר אולי שמשחזל אומרים, לא דומה מיעוט שעושה את המצוות לבין מרובים עושים את המצוות. יש שני מושגים של מרובים עושים את המצוות, וזה גם נוגע בקשר למגילת אסתר, או חזרת השץ וראש השונה. זה לשמוע תפילת חזרת השץ. אז השאלה ככה, אם, מה זה נקרא תפילת ציבור? החזן מוציא את כולם, בתפילת היחיד כל אחד כולל לבד. פה זה נקרא ביחד עם הציבור, כי כולם עשרה ביחד, כל אחד נמצא באותו עולם. אחר כך יש תפילה משותפת שהחזן מוציא. כשחזן מוציא את כולם, זה תפילה, זה ודאי הרבה יותר בציבור, כי זה מחובר ביחד. בדיקת המזון, לכתחילה, המברך מוציא את כולם, שזה יהיה כולה, יש... אם כל אחד ואחד נמצא שם, זה נקרא גם כן תפילה בתפילה, שהמחלוקת החזוני של רב פריסק היה בנושא הזה לגבי ראש השונה. שם כשאדם את חזרת השץ, היא לגבי תקיעה של ציבור. אז בנושא הזה, גם ביחד, אם זה נקרא תפילה בנושא ציבור, ופה בזימון, עם שלושה שנמצאים ביחד מברכים, כל אחד בעצמו מפריד, חסר כאן החיבור, אבל בכל זאת, תגיד ככה, האם יש משמעות שיושבים ביחד, לא היה זימון, כבר התחילו לברך, אבל בכל זאת, שיברכו ביחד. זה לא מצאתי בהלכה, כאילו יש דבר כזה, שלמשל התחילו בטעות, בלי זימון. אז מי שעוד לא גמר לאכול, שיזרד לגור, ויברך איתם ביחד, שגם זה יקרה. ביחד. רבים נמצאים ביחד. זה גם נגיע במגילת אסתר, שיש פחות ממניין. האם יותר טוב שכל אחד ואחד יקרא לעצמו, או שאחד יקרא ויוציא את כולם, בגלל שזה יהיה רוב המדרך מלך יותר. יש את הדברים הללו, בקיצור, אני רוצה לומר ככה, יש שני סוגים רבים עושים את המצווה. יש סוג אחד שרבים עושים את המצווה, שביחד יושבים ולומדים ביחד, כל אחד עומד בדף עצמו, אבל שיעור, שכולם שומעים את המגיד שיעור, זה מדרגה יותר גבוהה לכאורה. זה מה שאני רוצה ללמוד מזימון פה, שעיקר הזימון הוא כאן, אז זו השאלה פה, אנחנו אומרים, אם המזמן רק אומר את ברכת הזימון לכל אחד אומר ברכת המזון לבד, לכאורה זה כבר פחות מרבים עושים את המצווה. בכל זאת יש את הזימון הזה גם כן, יש כאן שני סוגי זימון. ובעיקר הדין היה צריך לראות שהמברך יברך ויוציא את כולם, כדי שזה יהיה מעשה משותף, ממש משותף. למעשה אנחנו לא עושים ככה, אנחנו רק שומעים את הזימון. מברכים יחד את ברכת הזימון הראשונית. יש כאלה שאומרים מילה במילה את ברכת המזון הראשונית, כי כך צריך לפחות את אבל גם כן, כל אחד אומר בעצמו, יחד עם המזמן, אבל הוא אומר בעצמו. הכי טוב זה היה, אילו היה כולם מכוונים לצאת לברכות הברכה הראשונה על ידי המזמן, אז זה היה ממש משותף לכולם. בקיצור, אנחנו רואים שיש שני סוגים של רבים עושים את המצווה. ביחד, ולא אחד עושה בשביל כולם, אלא ביחד, בשביל שלושה, מברכים כל אחד בעצמו, זה גם בנקרא זימון, אם היה קודם את בנקרת הזימון שמצרף אותם. בכל זאת צריך משהו שיצרף אותם, זאת אומרת, אם לא היה זימון קודם, אז שיושבים ביחד כל אחד מברך בעצמו, לעצמו זה לא כלום, מבחינת הזימון. אז יש לנו כאן שלושה דברים. אם כולם אחד, יושבים שלושה מברכים כל אחד בעצמו ובלי זימון, זה לא מתחבר, כאן חסר, כי גדול השם איתי ואומר שמי ירדיו, זה ביחד, אין כאן ביחד. אף עוד שלגבי ציבור, למשל אם יהיה עשרה קוראים מגילה, כל אחד בעצמו קורא את המגילה, אם זה נקרא קריאת המגילה בציבור,
או שרק כשיש בעל קורא שמוציא את כולם. אז מה שהזכרנו קודם, את השאלה הזאת, כפי שזכור, זה ויכוח בין הרב גרוס וחזון איש. כל פעמים בזימון יש לנו כאן שלושה דברים. יש שהמזמן מברך את הכל. זה היה נראה, לכאורה נראה, זה עיקר בקעת הזימון. יש שהמזמן מברך את הברכה הראשונה ומוציא אותם. יש שהברכה הראשונה אומרים כולם איתו, לא פשוט לא מוציא אותם ואומרים את זה איתו. יש עוד זימון, ובצד הספרדים ראיתי שהם קיימים סוכים על זה, שעיקר זה הברכה הראשונה, וכאילו שהם לא מברכים אותם בכל, אלא רק אמרו את הזימון הקודם, זה גם מספיק. זה כתוב בעשרה שזה מספיק, אבל בשלושה זה לא, זה בעיה. אם לא שומעים את זה, את הכל, זה נכנסים פה לכאורה בנושא שזה לא זימון אמיתי. בוא נקרא קצת בפעם השנה. היו המסוגים שלושה חייבים בזימון. מה זה זימון? שאומר אחד מהם נברך שאכלנו שלו, נברך ביחד, זאת אומרת נברך שאכלנו שלו. והם עונים ואומרים, ברוך שאכלנו שלו תוכלו. כן, אנחנו מצטרפים כולנו לשותפות הזאת לברך. חוזר ואומר, ברוך שאכלנו שלו תוכלו. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם הזה נתן לכולם. אם ארבעה, יכול לומר ברכו שאכלנו שלו, אבל יותר טוב לומר נברך שלא להוציא את עצמו מן הכלל. ואם הם עשרה, צריך להזכיר את השם שאומר נברך אלוקינו, הם אומרים ברוך אלוקינו. אין לומר נברך לאלוקינו, כאילו חלילה אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא, אלא ברוך אלוקינו, הכוונה, הקדוש ברוך הוא מקור הברכות, כמו שמברכים אותך תמיד את העניין של ברוך הוא מקור ברוך הוא. ולאמן, בין 17 ומאה אלף הרבה מחלוקת הידע בין התנאים, עם כל ציבור שגדל, יש להוסיף עוד תוספת של שבח של הקדוש ברוך הוא. חושב את זה, ברגע שזה ציבור, 10 זה ציבור, זאת אומרת יש 3 זה זימון, 10 זה ציבור, והציבור ככל שהוא גדול לא משנה. כך הם ברכים, כל המשנה מזה הנוסח, כיוון שאומר לברך על המזון שאכלנו, שאומר למי שאכלנו שלא, שאומר מטובו, מקום מטובו, אומר מטובו, מקום החיים, אומר חיים, הרי זה בו. שם שעשרה, כיוון שמזכירים את השם, יכול לומר לברך אלוקינו על המזון שאכלנו שלא. אם טעם מזמן בעשרה אמרנים, ולא הזכיר אלוקינו, יכולים לחזור. אבל מתי אם לא אמר הרב, יחזור ויזמן השם. בואו נראה את המשנה ברורה. חייבים בזימון. דהיינו שחייבים להזדמן לצרף ברכתיו בלשון רבים. דהיינו שאחד יאמר, נברך שאכלנו, והסמיכו רבנן לקהל. כבר דיברנו על זה אם זה זימון, זה נורא יותר דרבנן, ומשנה ברורה ממש מה שזה רק דרבנן, כי הסמיכו על הקרב. אחרים אמרים שזה דורייתא ונפקא מינה הוא לגביך. חתן הבר מצווה, חתן הבר מצווה, בדרך כלל נותנים לו לזמן. אבל מי יודע אם יש שתי שערות כבר מיד, כי זה עוד באותו ערב. ולכן, לפי האם אנחנו רואים שזה דורייתא, ראוי שלא יזמן. וזה אחד הנושאים שאני לא יודע איך להכריע בזה, כי אני ראיתי שהמנהג הציבור, העולם לעשות את זה שהוא מזמן. וזה, טוב. אני לא יודע מה עדיף לעשות לי. נראות עומר בי נפקא מינה אחר, שמנה אחר, כן, עולה אומר כאן, שתי דברים. מי שאכל לסובה, וקבוצה שלא אכלה לסובה, אז יזמן זה שאכל לסובה, שזה ודאי שיהיה דברי טעים. זה שלא אכל לסובה רבי חטאי רגע רבנן, אז הוא לא יכול לזמן לגבי דורייתא. יכתיב גדול השם יותר ממה שנותר, משמע שאחד יאמר לשניים בגודין עמי, אם הייתי יכתיב כשם השם יקרא, אבל גודל אלוקים. וכל השקלים יותר עוד עשרה כמו שווה עוד פנים. נברך. הזוהר הזהיר לומר פנינה, בפיו קודם בקעת המזון, תן לנו הכוס ונברך. רבו ונברך, לפי שכל דבר שמגושה צריך לדמנת בפה ונעשה אותו כדי להמשיך לגושה. וזה נוהגים בלשון האשכנז, רבותיי בגלל בן שם. אנחנו רואים רבותיי נברך. רבותיי נברך זה במקום בו ונברך, אנחנו אומרים
רבותיי, הסגנון הלשון לא מכיר. תן לנו הכוס ונברך, אם יש כוס, אבל בדרך כלל הזימון הוא בלי כוס, אז בוא נגיד בואו ונברך, אבל שרבותיי נברך, זה כאילו אומר בואו ונברך. בדרך כלל רבותיי, דרך ארץ יכולה להגיד גם חבריי נברך, אבל יותר דרך ארץ, תגיד רבותיי. כמו שהוא גם מציע, אנחנו אומרים, אחד רוצה להוציא את ארץ לבוא ברשות רבותיי. דרך ארץ תמיד אומר לאחרים רבותיי. לכן גם בזה נוהגים לומר, רבו ישראל מי הוא בן מנשן. רבו ישראל תמיד מזכירים את המילה רבותיי ולא חבריי. הם עונים יש שם השם ברחמת המדלם, הוא חזר ואומר, חיים, אם המסורים צריכים לראות המן אחריו, יש דעות מן אחרונים ומנהג של עולם. התורה חיים ברוך אתה השם, מזה משהו שלא יהיה מה ברוך הוא ברוך שמו. ויש פוסקים כתבו לו מה ברוך הוא ברוך שמו, לכן המנהג. אומר, לא, המנהג זה רק דמר הסורה, על כל פנים לא יאמר, כן, בשלושה, אין אמר רק עברי הכל, לא שניים המזונים עמו. לא יודע כך מה שאומר פה ברור, כי אני, אנחנו, ברוך הוא ברוך שמו, אני לא ראיתי ששומר ברוך הוא ברוך שמו, בשרה הגיעו אותו. שלא לענות. הוא לא אומר, תודו חיינו, משהו מזה שלא יאמר ברוך הוא השמוע, כן. עכשיו משם הוא מכן במנהג, אני לא יודע, אני רוצה לא אומר ברוך הוא השמוע. יכול לומר ברוך הוא כיוון שהם שלושה, ורואים דברים בלשון רבים בלעדיו, אבל בשניים לא יכול לומר ברוך הוא רק נברך. ובדעבד, אם הרבה שניים ברכו, אפשר לייצר. ללמד, גם בברכה לא תקיד ללמד, יחיד ברכו עמים אלוקים. על המזון שאכלנו משהו שברך לבעלו בית, שאכלו משלו, אם לקדוש ברוך הוא, למה צריך להזכיר מזון? כי הכל של הקדוש ברוך הוא. למי שאכלנו משלו, משהו ששווה, רק מזה שאותנו לאכול, לטוב אנחנו ברכים, וזה חלילה, זה כאילו... אז ככה שתי רשויות חלילה. או לפי דבר אמר לך לבעל הבית, וגם אם טובו מברש למעט בתגמוניו של מקום שאומר רק מהטובו. וטעם שלא לומר חיים, משהו שהוא מציא עצמו מן הכלל, היה טוב החיים לכולנו, כן. יכול. לטוב דקל אמיתי, אז פה אין את הטעות, כולם מזכיר שם שמיים, אז מבין כולה של הקדבו. אינם יכול לעזור, בדיעבד יצא בזימון ולא שם. אם יכול להמזמן, לעזור אחר כך לומר ברוך אלוקינו, שצריך לומר גם כבלו שם אחר שענים אמרו, בגלל שם יש להיות בין החולים. אין בשביל תשובה. ולכל, אם אמרו בשם, יכול גם הוא לעזור לומר ברוך אלוקינו, אף שאמר נברך בהתחלה בלי שם. יחזור ויזמן בשם אם עוד לא ענו, כיוון שאם לא ענו עדיין זה לא זימון, זה נקרא עד התחלה. בואו נראה קצת מה שכאן. אם זימנו שלושה בהזכרת השם שלו לצורת כתב הצלח, זה ברכה לנה צריכה. הפרי מגדים מסתפק אם אמרו לא תישא. אשל אברהם, הוא מקל בדבר. פחות מיותרו בזימנו בהזכרת השם, מסתפק לצורת השולחן. אם צריכים לומר ברוך שם במלכותו לעולם ועד קדמין, אם ברכה לבטלה.
ולאחר מכן יעזרו כדין, עוד אם יצאו בדבר בזמן זה, זה הכל תלוי, כמו שהזכיר קודם. אם אנו חלק מהסועדים, רבו שמואל פישר, שאם אותם שלא ענו הם פחות מיעוט, הם לא יכולים לחזור לזמן השם, אבל אם אישור עשרה שלא ענו, הם יכולים לחזור לזמן השם. רק המזמן עצמו לא יכול לחזור לזמן, להיות הוא כבר זימן. אכן, אם אף אחד לא ענה, נחשב כאילו לא כלום, יכול לחזור לזמן. אז הוא יבשר. הפישר כאן, יכול זימון. קופצה לגימן, מי הם המצטרפים לתאר זו סירודות? שניים שאכלו, אף על פי שבקעת המוציא פותר אחד את חברו, שניים שאוכלים מצווה לחלק שברק לך בקעת המזון לעצמו. מדברים אמורים שהיו שניים שיודעים לברך בקעת המזון. אבל אם אחד יודע ושני יודע, לברך היודע ויוצא השני. בתנאי זה מה שאני קודש.